בריא בראש, דוקטור רוהד. טוב, חברים, לאור המצב בחוץ ובעולם, נראה לי הגיע הזמן לדבר על קורונה וירוס וההשפעה שלו על חרדה. אז האם אתם פוחדים לצאת מהבית ולגעת באחרים? האם אתם חוששים להדביק את הילדים או את ההורים שלכם? או האם אתם בהיסטריה על לקנות ג'ל אלכוהולי, נייר טואלט או מצרכים בסיסיים לבית? אם כן, מן הסתם אתם בחרדה. אבל איך תדעו, האם החרדה שלכם מוצדקת או מוגזמת? ואם היא מוגזמת, מה אפשר לעשות בנדון? אז היום על זה נדבר בבריא בראש, שאני דוקטור רועד, פסיכולוג לטיפול קוגניטיבי התנהגותי, או CBT. אז החרדה מקורונה, נשמע די טבעי ונורמטיבי, לא? אז התשובה היא, זה תלוי בתגובה שלכם אל החרדה. אז בואו נשאל כמה שאלות כדי לבדוק את התגובה שלכם והאם אתם מעצינים את החרדה. קודם כל, האם אתם תוכנים סנריות שונות על מה יכול לקרות, מה אם ומה יהיה? אם כן, החפירה הזו רק תעצים לכם את החרדות עוד יותר. או האם אתם צופים בחדשות וקוראים כתבות ומתייעצים עם אחרים שוב ושוב ושוב למרות שהתעדכנתם רק לפני כמה שעות. אם כן אז גם הפעולות האלו רק מגבירים לכם עוד יותר את החרדה. האם על כל מגע אפשרי עם חפץ זר או עם אדם אחר, אתם ישר נכנסים לקטסטרופה בראש, הולך להיות סוף העולם איכשהו. אם זו הנטייה שלכם, אז גם פה אתם מעצימים לכם את החרדה. אז בואו נזכר רגע, מה בעצם הפונקציה של חרדה. הרי יש לנו, אה, בין שאר הרגשות, יש לנו שני רגשות עיקרים להישרדות, פחד וכעס, כמובן שפחד חופף עם חרדה. אז מה הפונקציה של חרדה? לברוח, לברוח ממצב או איום הישרדותי באופן מיידי. ואיך זה קורה? המערכת הרגשית רואה איזשהו דגל אדום בחלק הקדמי של המוח שעושה סדר מהעולם, וכשהיא רואה את הדגל האדום הזה, היא לוחצת על כפתור ומפרישה אדרנלין לתוך הגוף. ומה הפונקציה של האדרנלין הזה? ליצור אצלנו קודם כל מחשבות שצריך לפעול, צריך לעשות משהו, צריך לצאת מהמצב הזה. מתחיל להפעיל את המערכת הסימפטטית של הגוף, שזה אומר עלייה בדפיקות לב. כדי שיותר דם זמין לגוף, יותר עשירים מתכווצים, מתכוננים לפעולה, מתחילים להזיע כדי להוריד את הטמפרטורה של הגוף בזמן פעילות גבוהה, ואנחנו חווים דחף, דחף לברוח, להימנע או לפעמים להילחם באיום. כמובן שכל הדברים האלה נועדים להתמודד עם איום מיידי. ואיום הישרדותי שדורש אדרנלין, שדורש מכות או בריחה מצבים כאלה. עכשיו, בואו נשאל אתכם, בכל מה שקרה לכם עד עכשיו, ובכל מה שצפוי לקרות ביום הקרוב, האם יש מצב שדורש הפרשת אדרנלין? כלומר, האם יש מצב שדורש מכם להרביץ למישהו או לברוח מאיום הישרדותי? מהר מאוד. אם מישהו רודף אחריכם עם קורונה וירוס ומנסה לגעת בכם, או רוצה לירוק עליכם, או משהו כזה, אז אולי אפשר להצדיק את התגובה של אדרנלין, לברוח ולרוץ כמה שיותר מהר. אבל אם זה לא המצב, אם מדובר במצבים של לנסות לתכנן, לנסות לחשוב, ללכת לעשות קניות, לשטוף ידיים, האם הפעולות האלו דורשות הפרשת אדרנלין לגוף? הן <אם> דורשות יותר דפיקות לב, יותר רעידות, לרוץ מהר. אם כן, אז החרדה בעצם מיותרת במצבים האלה. אפשר לפעול על פי ההיגיון בלבד. לחשוב בהיגיון, לתכנן, לחקור, להחליט מה לעשות, ‫ולהמשיך הלאה. ברור שהחרדה עדיין תגיע, אי אפשר לעצור אותה. אבל ככל שנשתף איתה פעולה, אנחנו רק נגביר אותה עם הלגיטימציה שנתנו לה ונעצים אותה עוד יותר. ככל שאנחנו נבין שהיא לא באמת אה, מבוססת במצב הזה ולא משרתת אותנו כי עדיין יש לנו את ההיגיון, נוכל להגיב אליה בצורה שתאפשר לה להסתגל, לדעוך ולחזור פחות כדי שנוכל להיות יותר רגועים בתקופה הזו ועדיין לחשוב מתוך ההיגיון מה נכון לעשות. אז כמובן, אם לא נפעל ככה, אנחנו רק... נעצים את החרדה ואת הסבל שלנו בתקופה הזו. ולא חבל? גם ככה יש לנו מספיק מה לעשות, או אולי לא, אנחנו בבידוד בבית, חלק מאיתנו. אבל חבל לסבול יותר מהסבל של החרדה מאשר מהקורונה. אז מה אפשר לעשות בנדון? איך אנחנו יכולים להגיב לחרדה הטבעית שלנו בצורה שלא תגביר אותה עוד יותר ותאפשר לה לדעוך. אז הנה כמה טיפים שלי. קודם כל, זמן ההתעסקות. משך הזמן, מספר פעמים ותדירות שאנחנו מתעסקים בנושא הזה. אלה דברים חשובים. אם אנחנו נתייחס ונחפור בתוך המחשבות הרגשיות האלה כל פעם שנצצות לנו, אנחנו נהיה הרבה מהיום עסוקים בחרדה ורק נעצים אותה עוד יותר. אז בפודקאסט קודם דיברתי על רומינציה ומה אפשר לעשות בנדון. מי שלא ראה את הפודקאסט הזה, אני מציע לכם עכשיו אלא, לעיין בפלייליסט שלי ולחפש את הפרק על רומינציה. יש שם אחלה כלי או כלים, איך אפשר לצמצם את הזמן ואת התדירות שאנחנו מתעסקים במחשבות ורק מעצימים לעצמנו את החרדה עוד יותר. אוקיי? במקום לעשות את זה, אפשר לנסות להסיח את הדעת. אז אולי במקום לצפות בחדשות או לקרוא פוסטים כל היום, אולי נגביל את עצמנו לפעם ביום, ולא יותר מזה. אולי נלמד קצת יותר איך להסיח את הדעת, איך לעשות דברים אחרים, ולא להתעסק בזה שוב ושוב ושוב. עוד דבר שאני מאוד מציע לכם לתרגל עליו, זה היכולת להתמודד עם אי ודאות. יש הרבה אי ודאות עכשיו, מה יקרה עם הווירוס, כמה הוא יתפשט, כמה באמת הוא יפגע, איך זה ישפיע לנו על ההכנסה עם העבודה והקניות ומצרכים לבית וילדים והורים, יש פה מלא מלא מלא, מלא אי ודאות. מי שלא יודע להתמודד עם אי ודאות, ישר הולך לקטסטרופה. ואז רק חי בסרט, גם אם 90% מהסרטים בראש שלו הם לא נכונים. אז סתם ניחושים קטסטרופליים. אז חשוב, לא, חשוב מאוד לדעת איך להתמודד עם אי ודאות. מי שלא ידע לעשות את זה, אה, יכול לחפש את הפודקאסט שלי אה, בנושא אי ודאות, ששם אני נותן קצת כלים איך להתמודד עם אי ודאות. אוקיי? אבל אני מציע, בינתיים, לא לדבר עם אחרים מה יכול לקרות אה, ומה הם חושבים, ולדבר על הקטסטרופה הכי, הכי מפוארת בראש שלכם, כי זה רק יעצים לכם את החרדות עוד יותר. עוד דבר שאני מציע לכם זה להיזהר, להימנע או לברוח מכל דבר. חלק מהחרדה הוא דחף, דחף התנהגותי, לברוח, להימנע, לנסות לדאוג ולשמור ולהבטיח שלא יקרה שום דבר. אוקיי? אבל שוב, לא מדובר פה באיום הישרדותי מיידי. אז חלק מהדחפים האלה הם לא רלוונטיים. ברור שתקשיבו להנחיות ‫שקיבלתם מהרשמיות, מה, uh, מהרשויות. Uh, אם יש בידוד, אז להישאר בבידוד, ‫עם uh, uh, לשטוף ידיים, עם סבון או אלכוהול ג'ל אחרי או, ‫או לפני מגע או לאכול. תקשיבו להנחיות האלו. אבל אם אתם מוסיפים עוד ועוד ועוד תנאים ופרמטרים איך לברוח ואיך להימנע ואיך להשתלט, תזכרו. אתם לא יכולים באמת להשיג ודאות ולא שליטה. אתם יכולים לנסות, אבל הרדיפה הזו רק תעצים לכם את החרדות, ולאו דווקא תבטיח לכם יותר ביטחון מאשר אם רק הקשבתם להנחיות של הרופאים ושל המקצוענים. אז אני מציע גם פה להיזהר, לא יותר מדי להימנע ולהשתלט ולברוח מהמצבים, לעשות את מה שצריך לעשות, בהחלט תשתפו ידיים. עם סבון, 20 שניות, תשתמשו באלכוהול ג'ל לפני שאתם אוכלים, לפני שאתם נוגעים בפנים, אחרי אינטראקצים אחרים, אין שום בעיה. אבל מעבר לזה, חשוב מאוד להיזהר מהימנעות, וגם על אימנעות יש לי פודקאסט שעשיתי בעבר, שמתייחס ספציפית לדבר הזה, אתם מוזמנים לעיין בפלייליסט ולחפש את הפודקאסט בנושא אימנעות. אז זהו, אז הסיכום הוא, ככל שתקשיבו לחרדות שלכם, תחפרו בהם, תתעסקו בהם, תנסו להילחם בהם, או להשתלט בהם, או להשיג ודאות טוטלית, אתם לא באמת תצליחו, אתם רק תעצימו לעצמכם עוד יותר את החרדה, על ידי זה שנתתם לגיטימציה. ככל שתסמכו על ההיגיון שלכם, ו... תגבילו את הזמן שאתם מתעסקים בנושא הזה, שאתם מדברים עליו, שאתם חושפים את עצמכם עליו, שתסיחו את הדעת, שתלמדו להתמודד עם אי ודאות ולסמוך על עצמכם ועל ההיגיון גם מתוך האי ודאות ולא להימנע מכל, ה... מכל החיים ומכל דבר. אז הדברים האלה הם יעזרו לכם לא לשתף פעולה עם החרדה, תעזור לחרדה לדעוך ולהסתגל כדי שתהיו יותר רגועים ותמיד עדיין אפשר להחליט מה לעשות ומה נכון לעשות מההיגיון. לא צריך את החרדה. טוב, זהו, אני מקווה שהטיפים האלה קצת יעזרו לכם לעבור את התקופה הקשה הזו, קצת יותר רוגע, אולי קצת יותר אפילו אה, אה, ליהנות מהזמן הפנאי שיש לכם, אה, לראות קצת יותר נטפליקס, אה, קצת אה, לעשות שיחות וידאו עם משפחה וחברים, שאולי קצת יהיה לכם פחות זמן אליהם לאחרונה, וקצת להתעדכן, ולנצל את הזמן הזה שיש. אז אם יש לכם שאלות, כמובן אתם מוזמנים לרשום לא לי, אני אשמח לענות. יש מלא כלים בפודקאסטים הקודמים שלכם. אתם מוזמנ... שלי, אתם מוזמנים להיעזר בהם. והכי חשוב, אני מאחל לכם רק בריאות וכמה שיותר רוגע בתקופה, שנעבור אותה כולנו ביחד. שיהיה לכם שבוע בריא בראש, אני ותהריים.